יצירה מקומית, שמחים ששבתם אלינו. שלום יותם ואלוה. שלום, בוקר טוב. מיד נשמע ממך על אחיך נדב, שלא איתנו כבר, ועל פרויקט ההנצחה האומנותי. אבל נפתח עם הפסלת עדנה פיורקו. שלום. בוקר טוב. איך הגעת לעולם הפיסול? כי הפסלים שלכם סיפור. קודם כל, תודה רבה. אני רואה את זה כמחמאה. זו הייתה מחמאה, זו בדיוק הייתה הכוונה שלי. מצוין. אני 20 שנה כמעט עסקתי בעבודה סוציאלית, אבל האומנות תמיד ליוותה אותי, ולאורך השנים בעיקר ציירתי. לקראת סוף הקריירה הקודמת שלי בעבודה סוציאלית, הזדמנתי לחוג קרמיקה של אחד מהילדים. ומהרגע שפגשתי את החומר, זה פשוט היה סיפור אהבה. לא יכולתי להפסיק, לא לחלום, לא לפנטז ולא לעשות תנועות של פיסול עם הידיים. ומאותו רגע התחלתי לעוף עם הסיפורים ועם החומרים. אמרת עבודה סוציאלית, דיברת על זה ככה מאוד בעדינות, היית בשירות בתי הסוהר, עבדת בבתי כלא, בהארדקור, במקומות מאוד קשוחים. אכן, כן. 18 שנים עבדתי בשירות בתי הסוהר, בתחום הטיפולי, שיש בו גם הרבה מן היצירתיות. אבל הגעתי לאיזושהי נקודת מפנה שממנה הרגשתי דחף מאוד חזק לעשות שינוי. ומאותו רגע בעצם התחלתי להתעסק עם החומרים הפנימיים שלי, לעומת החומרים של האחרים שאיתם התעסקתי עד לאותו יום. אמרת שיש סיפור לכל פסל, אז אני רוצה לשמוע כמה סיפורים. אוקיי. אז בחרתי את הפסל של המשפחה, שזה דווקא סיפור שהוא יותר סיטואציה, מצב יומיומי. לעמוד יפה, ליישר קמת בחולצה, אמא מלטפת באצבע רטובה מרוק את הלחי של אחי, מוחה כתם הנראה רק לעיניה שלה. עכשיו כולם לחייך, אומר מישהו, וההמתנה לצליל הקליק נדמת ארוכה עד שהעיניים מאיימות להיעצם והחיוך להימוג. שולחים את התמונה לסבתא מעבר לים, שלא תדאג, שלא תתגעגע, שתוכל להתפאר בילדיה ובנכדיה. עוד תמונה על האלבום. אז בעצם זה תמונה על האלבום, שזה בעצם אותו הרגע שכולנו כן, שבעצם הקפנו... ולכל פסל באמת את ישבת וכתבת את הסיפור שלו. לא לכל פסל, אני מייצרת הרבה יותר ממה שאני יכולה לכתוב. אז זה אומר שיש... זה אלבום שהכנתי לעצמי, זה לא ספר שיצא באופן מסחרי או משהו כזה. עוד לא, עוד לא. אולי בעוד שנה תזמינו אותי לפה עם ספר. את תמיד מוזמנת. תודה רבה. איפה הסטודיו? מאיפה את יוצרת? הסטודיו נמצא למעשה בבית שלי, אני גרה בכפר תבור. אני יוצרת שם, אני גם מלמדת. משם אני יוצאת לכל מיני מקומות, גם לירידים מקצועיים, גם לתערוכות. בארץ הצגתי כמה וכמה פעמים. לאחרונה 3 מהעבודות שלי טסו ללונדון והשתתפו שם בתערוכה ישראלית בחסות משרד החוץ. יש בפסלים המון קריצות, אני רואה. המון הומור. אני אוהבת לחשוב שיש בהם, כן, הומור. המון זוגיות. המון זוגיות, המון... המון זוגיות. נכון. מכל המינים וכל הסוגים. נכון. והמון רגעים מחיי משפחה, כן. שזה בעצם העבר, לא עוזב, עובדת סוציאלית, טיפול, משפחה. כנראה, זה נשאר חלק ממני. כן, אני לא נכון. מנתחת ומורידה את זה נכון. לגמרי. זה נשאר חלק. כן. יש איזו תערוכה בתקופה הקרובה? כרגע אני אחרי לא מעט תערוכות וגם השתתפות בירידים, ככה שאני מתחדשת, ולקראת 2014 מקווה להשתתף בתערוכות נוספות. הפסלים הם, למרות המראה שלהם, הם לא מאוד כבדים. הם עשויים מקרמיקה? הכל עשוי מחמר, מחומר, כן. אני משתמשת בסוגים שונים של חומר, בטקסטורות שונות. והם חלולים. קרמיקה כשהיא נשרפת היא חייבת להיות חלולה כדי לא להתפוצץ בתנור. זה עניין של פיזיקה וכימיה ולא ניכנס לזה, אבל הם לא מאוד כבדים. זה פשוט מקסים. תודה רבה. באמת, נהניתי מאוד לארח אותך. שנייה לפני שאת נפרדת ממני, לקראת התוכנית, אז הכנתי גם אני אוהבת הפתעות. הפתעה קטנה. מה זה? פסל שכתוב עליו יצירה מקומית. אוי, זה מרגש ומקסים, ואנחנו מודים לך על זה.
כל צוות יצירה מקומית. נורא יפה. השקעת בנו. גם אתם בי, זה הדדי, תודה רבה. איזו הפתעה נעימה. תודה רבה, עדנה.